שלום, ברוכים השבים לביקורת פרסומות, המקום שאין צורך להגיד משהו עכשיו אחרי שלום ברוכים הבאים לביקורת פרסומות, כי כבר ראיתם את האורחת שלי. אמרתי כמה אני גרוע בכדורגל, ולכן נמנעתי גם מלדבר על פרסומות שמופיעות במהלך משחקי ספורט, או בפרסומות שקשורות לספורט. למזלי היום, שתי אורחת שיודעת קצת יותר ממני. קבלו בבקשה את ספיר ברמן, שופטת כדורגל בליגת העל, זה הדרך הנכונה להגיד את זה. שופטת כדורגל בליגת העל, נראה לי צעק טוב. שזה הליגה הכי טובה, נכון? בישראל. את הכי מבינה בכדורגל שאני אפגוש בחיים שלי. רוב הסיכויים שכן. סביר להניח. כן, כן. נראה לי שאתה בידיים טובות. תלוי את מי שואלים, כי בעיניי זה שימום המחץ. מה שאני רוצה ללמוד מהפרסומות האלה שלא יוצא לי לראות בדרך כלל, זה איך המפרסמים, החברות הענקיות האלה, חושבות שצריך להתייחס לאוהדי ואוהדות כדורגל. איך רואים או איך ממסגרים אוהדי ואוהדות כדורגל. אהבתי את התנועה, אבל אתה יודע? מה, ממסגרים? כן, זה התנועה שאנחנו עושים, שאנחנו הולכים לבר. לבר? אני יודע מה זה בר. מה זה בר? זה המחשב. וידאו. הסרטון הזה יוציא אותי חרה. וידאו, אסיסטנט. רפרי. בואו נתחיל בפרסומת הזו להנטר. פטישון? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. זה אולי הדבר הכי עצלני שאני ראיתי בחיים שלי. הוא מנסה לדמות את המקדחה. כן, הנטר, זה אפילו לא קריאיטיב. אני משער שהאסוציאציה היא, אתם רואים כדורגל, אתם אובייסלי רק גברים, כי נשים לא רואות כדורגל. או שאני אלך הפוך, כאילו נשים לא קודחות. אני גם צריך המקדחה. המוח של הגבר הוא לא כזה רדוד. אז דבר ראשון שלמדנו על אוהדי כדורגל, מהעיניים של פרסומות, זה רק גברים, זה דבר ראשון. אוקיי. זה לא משהו סטטיסטי או מדויק, אבל כמה נשים רואות כדורגל? כמה נשים מגיעות למשחקי כדורגל? אני לא יכולה באמת לדעת כמה מגיעות. אני דווקא רואה איזושהי עלייה עכשיו במשחקים של הקבוצות הגדולות. אני רואה שיש הרבה נשים, הרבה קהל ייצוג נשי שמגיע. ויתרה מזאת, כשהגבר צופה בטלוויזיה, יש כביכול אישה בבית. כן. וזה גם בכל... גם אם היא לא צופה, זה בכל... היא נחשפת לפרסומות. זה הרבה תוכן מבוזבז לדעתי. נכון. אפשר גם לשווק פרסומות לנשים, גם אם הן לא צופות, ואני בטוחה שיש המון נשים שצופות במשחקי כדורגל, במשחקי כדורסל, תשווקו גם לנשים. בתור מפרסמים, תפתחו את עצמכם לעוד אנשים. אני מסכימה איתו. זו הייתה הפרסומת הכי עצלנית בגלקסיה, ואנחנו נמשיך לפרסומת הרבה יותר מושקעת. סוזוקי אנרג'י, ושאף אחד לא יקדח לכם אחרת. אוהב איכות? אוהב ציון! כמה נקודות בקשר לזה? קודם כל, הרבה מקדחות במשחק הכדורגל. כן, פרסומות בערוצי ספורט מדברות לגבר, אבל לא לגבר הסטנדרטי שאנחנו יכולים לראות ברחוב. זה לגבר חוטב עצים. מלא שיער, שיער ארוך. וקודח! אתה רואה את המשחק, קודח! אתה רואה את הכדורגל! לזכות הפרסומת הזאת, יש אישה. היא עושה כאילו... היא דורכת. מדובר באישה מאוד חזקה. עם אג'נדה. והיא באה לשווק משהו. היא באה לשבור קירות. הייצוג שלה הוא מדויק. אישה שמשווקת מקדחה זה דבר שאני רואה אותו כנורמלי לחלוטין. אוקיי. למה צריך לעשות את הקיפול הזה בבטן? בדיוק. הקיפול בבטן, כי אם את כבר אישה אז לפחות תהיה סקסית. גבר לא היה, אני לא הייתי מפרסם שום דבר ככה, נכון? או, תקנו את המקדחה שלי. זה נראה מגוחך. סיימת? כאילו אישה, אם את רוצה להשתמש במקדחה, את צריכה להיות בוצ'ה. לא, את אישה ותישארי אישה ותעשי מה שאת רוצה. אגב, כדי שלא נצא הכי סתומים בעולם, אני יודע שזה לא מקדחה, זה פטישון. וגם אף אחד לא אמר פטישון בפרסומת, אמרו מקדחה, לא אמרו מקדחה. ושאף אחד לא יקדח לכם אחרת. אז מה הדבר השני שלמדנו על אוהדי כדורגל, שהם כולם גברים, ושאם אין נשים... אז מחפיצים אותם. אז גם אין גברים. אבא מפוקס על המטרה, מתקרב לבר, לוחץ ו-2-0 כוסות לאבא! 2-0 כוסות לאבא? זה כל כך כללי, זה כל כך עצלני, אפשר לעשות את זה על כל דבר. לא חשבו פה יותר מדי, והם לקחו איזשהו מוטיב שהצופה, הוא חייב שיהיה לו איזושהי אינטראקציה עם הטלוויזיה, ולהרים לו, להרים לו, להרים לו, עכשיו הכדור מתקרב לאלה, והולך לפה, והולך לפה. תשווקו את האיכות. נכון. תשווקו את המקצועיות, תשווקו. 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 אני רוצה למטה, תשווקו. מנסים לעטוף את זה בכל כך הרבה כלום, ומזלזלים בנו. אני לא יודעת מה יש בתמי 4, זה חוץ משתי כוסות וגול. אז דבר שלישי שלמדנו על אוהדי כדורגל לפי חברות פרסום, צריך לדבר איתם במסרים מאוד פשוטים. המשחק נגמר, תגו 2-2. מי ידע שיצא 2-2? אה? 2-2. ידעת, יא רגדן, יפה לך שידעת וגם חגגת. אבל לא שלחת, לא זכית. קודם כל, מה שאנחנו רואים כאן, זו פרסומת.
הבחנה טובה. את מכירה את הפינה? מה שאני בא להגיד בסופו של דבר, שזו פרסומת שהיא רווחת מאוד. זה בערך עשור של פרסומות, שלזכותם יאמר שהם הולכים עם אותו קו פרסומי, אבל הקו הפרסומי הזה, אם ידעת ולא שלחת, איך תזכה, איך תרוויח. בעיניי, זה דרך מאוד טובה לפנות לאנשים, כי אני משער שאם אתה רואה משחק כדורגל ואתה אומר, וואי, אני בטוח שאני יודע מי נצח וזה קורה, אתה אומר, אתה רואה ואתה חוגג על זה, זה רגש חזק לרכוב עליו. צד שני, בעייתי לי שזה דוחף אותך לאימורים. זה נכון. משהו שבעייתי לפרסם באופן כללי. נכון, אני מסכימה. אני בתור שופטת, אני בתחום הזה, לא מתעסקת בזה בכלל, גם במקום הזה של מי תנצח, משחקים שאני לא שופטת, משחקים בחול, אסור. כאילו, זה ברמת העבירה פלילית. כן, טוב, זה הגיוני. המפעל הזה, הווינר, והוא תורם. הוא תורם המון כספים לפיתוח מגרשים, בשיתוף הטוטו. פשוט שזה פונה לאזרח, שלך תאמר על משחק, לא יודעת, לא יודעת. הם כן עשו פרסומת שבעיניי הייתה הרבה יותר טובה. יכולתי לסגור אותך, איך יצאתי דבח. יכולתי לאכול אותך, יצאתי יותר דבח. אף אחד לא יצא יותר דבח ממני. כן? כן. מתערבים? אבל כן. בעיניי דבטל זה מצחיק ברמות, אוקיי? זה חזק. יש כאן רק גברים, הם המפרסמים, הם מהשכונה. הם משחקים שש בש, שותים קפה שחור. משחקים שש בש, והם מתערבים, והם דבר וזה. זה קצת כאילו המזרחי התורן שאתה רואה בפרסומות, לא קול, ועם זאת, זה מצחיק. השיר טוב, דבטל, זה אחד המשחק המילים הכי מצחיקים שראיתי בפרסומת. הליהוק של קובי אוספו גאוני. ממש. גאוני, זה גם התוכן שלו, זה המוזיקה שלו. ואם אני הייתי צריך לכתוב את זה והייתי כותב את זה, ככה. הייתי מבסוט על עצמי. זו פרסומת שאפשר לתייק אותה כמשהו חיובי. עוד ערב, אני גולי, ואני יועד של מכבי. מכבי בכדורגל, כדורסל, כדוריד, מכבי שירותי בריאות. זה בדיחה ליים. ראיתי את מכבי שירותי בריאות, את הפאנץ' הזה, מ-40 קילומטר. אל תספרו בדיחה שגם יש לה סטאפ כל כך ארוך, אומייגאד. ניסו את ביבי 13! הוא חם! דווקא זה יצחיק אותי. אני מדמיין את עכשיו את הספסל של אחת הקבוצות. מודדים חום, הוא חם, תכניס אותו. יש את הסטמפה שלך של זה דברים שאומרים. כן, הוא חם, הוא חם, תכניס אותו, הוא חם, הוא פייר, כן, זה שלנו, מה? מה אני עושה עם הכאבים, דוקטור? תל הכדור! תל הכדור, למה תל הכדור? תל הכדור! אני יוצא כאן כל כך מטומטם. כיף לי. מה זה תן לו כדור, תן לו כדור. תמסור לו. אז תמסור לו. לא, אבל תן לו את הכדור. מי אומר תמסור לו? זה ארוך. תן את הכדור, תן את הכדור. זה הרבה יותר תן את הכדור. אגב, סימן מעולה שאנשים שאוהבים כדורגל, זה מדבר אליהם והם נהנים מזה, ואנשים שלא פחות. אני, אחלה. אתה שואל אותי? כן. אהבתי. יופי. יש סטמפה של השופטת בליגה הכי טובה. בישראל. מה זה היורוליג? מה? זה כדורסל. יש כרטיס צהוב. נכון. יש כרטיס אדום. נכון. יש משהו לדבר טוב? אז עכשיו נכנס עניין של כרטיס לבן. באמת? כן. זה דבר חדש? זה דבר חדש. על מחוות ספורטיביות חיוביות. בוא נראה עד הסוף נוודא שאין כרטיסים צהובים או אדומים בדרך. כרגע קיבל כרטיס צהוב בהתחלה. קבי שירותי בריאות. אולי אפילו אזהרה ציבורית. אצלנו אנחנו אומרים פאבליק וורנינג. זו רק תקירה קטנה, אבל אתה לא תרגיש כלום. זה נכון. זה טוב, זה טוב. אני לוקח אותו לעודד במוקד רפואה דחופה עם המומחים של... מכבי! לא מנשקים את המדליה וזה, מנשקים את הסמל. סבבה. כן, מנשקים את הסמל ועושים תודה, לא יושב שם במרומים וזה מדהים. מי שלא עובד! פחות זורם פה השיר הזה. אזהרה ציבורית? לא, לא, בלי צהוב, בלי צהוב, אחלה פרסומת. כן, טוב. כרטיס לבן. כרטיס לבן, אהבנו. זה ישב טוב, היו שם ניואנסים. אנשים שאוהבים כדורגל כתבו את זה, אמרו, אנחנו מדברים ככה, זה יהיה מצחיק, בוא נעשה את זה. תן את הכדור. זה נכתב על ידי קהל היעד, כך נראה לפחות, ואם לא, אז בכלל כל הכבוד שכאילו אפיינתם והכרתם את קהל היעד מספיק טוב, כדי שקהל היעד יגיד לכם שזו פרסומת טובה ושהוא נהנה ממנה. אם כבר יש לי אותך פה, אני לא יכול שלא לדבר על פרסומת שאת בעצמך השתתפת בה. סתם, אני מאוד גאה בזה. נראה בקטנה, יש לי כמה שאלות. בהתחלה ממש חששתי ככה להטות, שעם עצמי כמו שאני כבר לא אוכל להיות, לכן מחרתי לשנות. אז לא ויתרת על האמת. על האמת. את השינוי שלך עכשיו את כל כך נהנית, עם הפן פה בחיים.
פה, אם לא פן פה בחיים. אומייגאד, אוקיי, אנחנו ממשיכים. קודם כל, אני לא אבקש ממך להגיד דברים רעים על הפרסומת, זה לא אתי בעיניי לדבר על משהו שאת השתתפת בו וששילמו לך עליו. כשזה יצא, אני רציתי לדבר על זה, והרגשתי שאני לא מספיק, שאין לי סמכות לדבר על זה כי אני לא יודע יותר מדי דברים. האינסטינקט שלי כתגובה לפרסומת הזאת הייתה שזה מהלך ציני. זה יצא ממש אחרי המסיבת עיתונאים שיצאת מהארון. מצד שני, אמרתי לעצמי, אבל זה דווקא טוב שיש נראות טרנסית באופן כללי בטלוויזיה ובפרסומות באופן ספציפי. לא ידעתי מה אני חושב ומה אני מרגיש על זה, בעיקר בגלל שהרפרנס העיקרי פה זה פרסילי מלכת המדבר, שזה גברים בדרג. זה לא טרנס. וזה הרגיש לי כאילו מי שכתב את הפרסומת עשה מין מיקס כזה של, קהילה באופן כללי, שזה אולי חוטא למטרה. אז האמת היא שאני יכולה להגיד שגם הם ראו אותי בתור באמת המפורסמת, זאתי שעכשיו עשתה את המסיבת עיתונאים התורנית, כן. והם ניצלו את זה לטובה. שזה פייר. וגם אני תוגמלתי בהתאם, ומבחינת שני הצדדים, win-win situation. אחד הדברים שמאוד מאוד פחדנו מהם, שאני לא אראה דרג, זה לא רק שיש דרגיסטיות בפרסומת, יש כאילו גם את הרפרנס של פרסיליה מלכת המדבר. גברים שעושים דרג. בדיוק. זה מאוד היה לנו חשוב שאני לא אצא בתור דרג, שאני אצא בתור אישה טרנסית, כדי שזה יעבור אל הצופה בבית, והדיוקים שם היו כאלה שהם עברו, וזה הרגיש לי טוב, הרגיש לי בנוח. גם הטקסט. זהו, הטקסט עבר דרכך? בוודאי. כמו שאמרת מקודם, הפרסומות צריכות לעשות כך שלא ישימו לב בכלל לניואנסים של מגדר כזה או אחר, להעדפה מינית כזאת או אחרת, ליצור איזושהי נורמה חדשה, טובה, שאנחנו בכלל לא מתייחסים לפרט כאיזה משהו שונה. כמו שזה כבר לא אמור להיות אישו, שהשחקן שמשחק בפרסומת הוא מזרחי או אשכנזי. עדיין זה לפעמים אישו, אבל זה לא אמור להיות, וברוב הפעמים זה כבר לא. שמה שנתייחס אליו זה בסופו של דבר האיכות, של הביצוע, המקצועיות, כן. הערכים של אותו פרט שהוא מביא איתו או היא מביאה איתה, בלי קשר לאיך אני הולכת בעולם. כרטיס לבן לפרסומת. כרטיס לבן לחלוטין. חשוב שיהיו, וגם אם זה שלב בדרך, צריך את השלב הזה כדי להגיע לשלב משמעית, הבא. חד משמעית, אין מה לעשות, אי אפשר לקפוץ גבוה מדי, ואי אפשר גם להישאר במקום. ספיר, תודה רבה שהצטרפת אליי. תודה רבה שהזמנת. תודה רבה שהיווחת אותי בחוסר הידע המדהים שלי. אני לא יודע אם יהיה לי אומץ להכניס את הקטע עם היורוליג. היה לי לעונג, באמת כל כך נהניתי איתך, שזה באמת הזמנה מדהימה. שאולי נזמין שוב. זהו, אם יש לכם ולכן עוד פרסומות שמתייחסות אליכם כמו אבלים, או שהן סתם מזויות לגמרי, מוזמנים ומוזמנות לשלוח לי. עד הפעם הבאה. ביי.